היי חברים, אז בכמה מחר השכן שלכם השבוע בהרצליה? בואו נדבר על כמה מעסקאות שהיו בשבוע החולף. אחת מהן הייתה פה ממש מאחוריי ברחוב זלמן שניאור 11, הרצליה ירוקה המערבית. ממש בסמוך לבית ספר אלון, בית ספר יסודי, חטיבת הביניים, בן גוריון, תיכון היובל וכמובן המרכז הבינתחומי, הרצליה. הבניין הוא בניין משנת 2000, בניין של 24 שנים, והדירה שנמכרה היא בקומה הראשונה, דירת 4 חדרים בשטח של 108 מטרים. סך הכל דירה מהמרווחות, מרפסת שמש של 11 מטרים, יש שתי חניות ומחסן. מה שחשוב לציין שהדירה עברה שיפוץ יסודי לפני כ-8 שנים, ונמכרה לאחר 4 חודשים בשוק ב-3,310,000. אגב, מחיר השיווק היה 3,590,000. אני מניח שאתם סקרנים לשמוע על העסקה הבאה, אז בואו נמשיך. דירה נוספת שנמכרה השבוע הייתה בסמטת ברק, המרכז השקט של הרצליה. סמטת ברק היא אחת מפיסות האדמה כאן במרכז העיר, מהשקטות, הפסטורליות, אבנים משתלבות, המון עצים ירוקים, וכאן ממש מאחוריי בברק מספר 6, בניין שעבר אגב התחדשות עירונית מ-2017, נמכרה דירת 4 חדרים בשטח של 91 מטרים, עם מרפסת שמש של 12 מטרים, מעלית, ממד, יחידת הורים, זו גם דירה ששודרגה לפני כמה שנים אחרי שהאנשים נכנסו פנימה, ונמכרה ב-2,860,000 שקלים, לאחר חצי שנה שהייתה בשוק, ושווקה בהתחלה ב-3,190,000 שקלים. עד לפה סיכמתי לכם את שתי העסקאות הבולטות שהיו בעיר, ואגב, אם מתחשק לכם לשמוע על עוד עסקאות שקרו בשבוע החולף כאן בהרצליה, אתם יותר מוזמנים לבקש כאן בהודעה חוזרת, ואעביר לכם דוח מסודר ובו תוכלו לקבל מידע על כל מה שקרה כאן בעיר. לצד זה, אם תרצו לבקש, לשאול מה מחיר הדירה שלכם ואוכל לבדוק את זה עבורכם, תשאירו לי פה הודעה חוזרת ועשה לכם בדיקת מחיר דירה יסודית, ללא תשלום וללא התחייבות. ככה כי בא לתת לכם ערך ושירות מכל הלב. וזהו, אנחנו ניפגש בשבוע הבא בכמה מחר השכן שלכם בהרצליה. אחלה סופש. צ'או!